שלום לכולם, ברוכים הבאים. בית ספר תל חי, בית ספר ותיק, ידוע. רוח בית הספר היא רוח מאוד מעניינת. הסיסמה שלנו זה לחיות ולעזור לכולם לחיות חיים שלמים. ארגון שמסייע לעצמו ומסייע לארגונים בסביבה. בית ספר בזיקה לקיימות. כשאנחנו רואים את הקיימות, הן בהיבט הפיזי כמובן, הטבע, אבל בהחלט כחלק מהקיימות גם הנושא האנושי. אני למדתי בבית ספר תל חי, עוד כילדה, ואחרי לימודיי חזרתי לכאן בשמחה ובגאווה רבה. בית הספר גם שם לו למטרה להיות חלק מקהילה. אנחנו ממש נטועים באזור של קהילת הוותיקים של בית הספר, עושים המון המון פעילויות בשיתוף יחד איתן. ההורים שותפים לפעילויות האלה. השכבות הגבוהות מאמצים את קהילת הווטרנים. אני אבא לשני בנים. נועם לומד בכיתה ד' אחת, יובל לומד בכיתה ב' שתיים. החלטנו לשים את הילדים בבית ספר תל חי, כיוון שחשובים לנו גם ההישגים הלימודיים וגם העצמה החברתית שיש כאן. כיף לי לבוא לבית ספר תל חי כי אני אוהב ללמוד בו וגם יש שיעורים פעילים ויש שם מלא פעילויות כיפיות. יש פה המון פעילויות, מימי סי ולג בעומר משותף עם אימוץ בגני הילדים, פורים, חגיגות, שמחות, הפסקות פעילות. הילדים פשוט נהנים פה ורואים את זה גם בהישגיות שלהם בלימודים. אני אוהבת לבוא לבית ספר בגלל שאני אוהבת לבוא בעיקר ללמוד את כל המקצועות שאנחנו אוהבים. אני אוהבת לבוא לבית ספר תל חי בגלל שזה מלמד חברתי ובית ספר זה כמו הבית השני שלי. זה נותן לי תחושת ביטחון. לבוא להפסקות במיוחד כי יש לי נאמנות ולהיות במיוחד בבית ספר עם החברות. אנחנו שמים דגש על ההישג הלימודי, אבל אנחנו שמים דגש לא פחות עול בהיבט החברתי, העצמה האישית וכמובן ההתייחסות לילד כפרט. שצריך לסלול לו את הדרך ולהביא אותו להצלחה, כי בעינינו אין תלמיד שהוא לא יכול. אני חושבת שזה המקום הטוב ביותר ללמוד בו.